אדוני, תרים את זה בבקשה. מה? לא, זה לא שלו. זה לא שלו. תגיד לי, מה אתה חושב, עשו אותי באצבע? תרים את זה, שים בפח. בכל היקר לי, הגענו לפני שתי דקות. בחור צ'ק, אתה אל תספר לי סיפורים. אתה רואה כאן עוד מישהו? תרים את זה, או שאני רושם לך דוח, מה לא מובן פה? אבל הוא אומר לך, זה לא שלי, נו. חומי, חומי, זה בסדר. תקשיב, אני רק מנסה להסביר לך. אני לא מעוניין בהסברים שלך. אתה רוצה להרים את זה, או שאתה רוצה 400 שקל דוח? אבל הוא מסביר לך, זה לא שלי, נו. תרגיע את הכלב שלך. איך, תקל על זה? זה מפוצץ תולעים. נראה לך יש לי תולעים, יא מגיל. חומי, תרגע, זה בסדר. לא, אני לא ארגע, אני לא ארגע. אי אפשר להפליץ בעיר הזאת בלי שיבוא איזה פקח, נשבר הזיים כבר. תרגיע את הכלב שלך מהר, ותשים את זה בפח. אין לי כוח לשטויות שלך. טוב, בסדר, בסדר, נו, אני מרים את זה. עידו, אתה לא מרים את זה, אתה שומע אותי? בסדר, נו, לא ביג דיל. עידו, נשבר לך, אתה מרים את זה? אני מחרבן לך על כל הסלון בלילה. תגיד לי, אתה רוצה להירגע או שאני אשים לך מחסום? מה אתה רוצה? למה מי אתה שתשים לי מחסום? למה נשכתי מישהו? טוב, די, די, הנה, שמתי בפח, זהו, נגמר הסרט. אין מה להתעצבן. הנה, תראה, אני משתין. גם מותר לי, או שאתה רוצה שהוא ילקק את זה? תרגיע את הכלב שלך, ושאני לא אתפוס אתכם לחלחים פה. יום טוב. לך, לך. אני משתין עליך ועל כל העירייה שלך, איך אני איתך? תרגיע אותו לפני שאני מטיס אותו להסגר, שמעת אותי? חומי, חומי, די. שש, שש, הנה הולך, הנה הולך, אין מה להתעצמן. שש, להרגע, חומי. שש, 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 די, די, שש, שש, כלב טוב, כלב טוב, כלב טוב, כלב טוב. אתה רוצה לשחק? אתה רוצה לשחק? איפה כדור? איפה כדור? איפה כדור? חומי, איפה כדור? איפה כדור? איפה כדור? מה אמרתם את זה עכשיו, באמא שלך?